אני בדיוק מחכה לבלנית. כן. כן, מקווה שהמים נקיים לפחות. איך תדעי אם היא הייתה פה קודם? טוב, טוב, ביי. בואי בבקשה. אל תתביישי, כנסי, כנסי. נו, נו. את לא חייבת לעבור ברבנות על מנת להיות מאושרת. תעודת זוגיות היא הפתרון האזרחי לנישואים בישראל. התעודה מונפקת באופן בלעדי על ידי ארגון משפחה חדשה. מעוצבת ככרטיס אישי שאינו ניתן להעברה. התעודה מעידה על כך שבני הזוג הנושאים אותה חיים בזוגיות גבוהה וזכאים לזכויות שוות לבני זוג נשואים. לפרטים נוספים ייכנסו לאתר שלנו newfamily.org.il.